היינו פה נוסעים בקרב אחד לתחנת רכבת. לתחנת רכבת אופקים. נוסעים לאוטובוס הסיני, הסיני קונטרנגון של דן בדרום. אחלה, יום יפה בחוץ. ואימא שלי פה, אפרת. היי, שלום, אני אימא שאוהבת את שלם מאוד מאוד. ואני כאן, שלום. שלם הילד הכי מתוק שיש לי בעולם. הוא ודניאלי. שידור, הילד טוב אתה. זה תחנת הרכבת. אני גאה להיות אימא שלך. אני גאה להיות אימא של שלם. אני יודע. זה קאדק אסקלייט. פה עוצר בצד ליד התחנת אוטובוס.